אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן סקייפטל, בטח חדש. אז היום אני אראה לכם המלצות של רגלים לפי משטחים. דבר ראשון, המשטח שיש. המשטח שכל בן אדם יש לו אותו בבית. אז בעיניי אני ממליץ על פלאט פייט וג'ויפולט. אתם בטח גם לא מבינים למה אין פה גלגל. אז אני מתקן את הגלגל ג'ויפולט כי יש לו בעיה. בקיצור, אז למי מי שמשחק על משטח שיש, אני ממליץ על ג'ויפולט ופלאט פייט בגלל ש... זה גלגלים פשוט מדהימים. אם אתם קונים ג'ויפוט, אז תקנו או 66D או 70D. 70D לגלגל קשיח, 66D לגלגל די באמצע כזה. אבל אל תקנו 60D, אלא תקנו או 66 או 70. אז זה עדים המושלמים למשטח שיש. וגם בכלי ג'ויפוט, אני תמיד ממליץ על הגלגלים האלו, והגלגלים פשוט מושלמים. הגלגלים הכי מציאותיים שראיתי אי פעם, באמת, סולידים בטירוף. וכן, וגם הפלסטיק, יש להם הרבה מאוד סוגים של פלסטיקים. יש להם פלסטיק שהוא קשיח, פלסטיק שהוא בינוני, פלסטיק שהוא רך, פלסטיק שהוא ממש רך. אז כולם טובים לשייש, כל הפלסטיקים. אז אין לכם מה לדאוג. וכן, בקיצור, גלגלים מושלמים סופר חלקים לשייש. משטח שני, עץ. המשטח האהוב עליי, לפינגרבורד. משטח עץ, זה פלאט פייס ורולינג. אז אני יודע שלא עשיתי רולינג, אבל זה גלגלים מאוד טובים אני חושב. וגם בכללי, במשטחים של עץ, אני אישית חושב שגלגלים בפלסטיק זה יותר טוב במשטחים של עץ. לא פירה, פלסטיק בבלו, ממש לא. מקצועי. בעיניי זה הכי טוב למשטחים של עץ, בעיקר בפלייגראונד, במשטח שלי שאני משחק. בשולחן של בלאק ריבר הפלאט פייס פשוט מדהים. בכללי פשוט הגלגלים של פלאט פייס, לא רק של פלאט פייס, בכללי גלגלים מפלסטיק טובים כמו פלאט פייס ורולינג שמרגישים ממש ממש טוב, חלקים. כן, בעיקר ממש ממש חלקים, כי גלגלים מגומי, כל הגלגלים מגומי במשטח שיש, לא במשטח שיש, סליחה, במשטח עץ, הם לא עד כדי כך חלקים כמו פלסטיק. פלסטיק זה הרבה יותר חלק על משטח עץ מאשר גומי. בקיצור, גלגלים מפלסטיק בעיניי זה הכי טוב על משטח עץ. אתם יודעים, הכל פה זה הדעה שלי, זה מה שאני חושב, ויש מצב שאנשים יגידו משהו אחר, אתם יודעים. אבל זה הדעה שלי, אני חושב שפלסטיק זה ממש, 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 ממש טוב במשטח עץ, אוקיי? משטח השלישי שלנו זה בטון, אבן. אז הגלגלים המושלמים, אבל באמת, באמת, באמת המושלמים לאבנים ובטונים וכל הדברים האלו, זה או ג'ויפול 60D או אוקוויז, אוקיי? אז אני יודע שאני לא סובל אוקוויז ברמה מטורפת, אבל על אבנים ועל בטונים אני מודה, גלגלים מושלמים, אוקיי? הם פשוט ממש ממש גרועים על עץ, על שיש, על כל המשטחים הייתי אומר, אבל על בטון ועל אבנים האוקוויז פשוט מושלמים, כי זה גלגלים מאוד מאוד רכים. וג'ויקולט 60D זה יחסית רך. אוקיי, אז מה שאני אומר זה שהג'ויקולט 60D והאוקוויזים הם בעיניי ממש ממש טובים לבטונים ואבנים, כל הסוגים של אבנים כולם חוץ משייש, כי שייש זה משטח ממש ממש חלק, וג'ויקולט זה גלגלים ממש ממש חלקים, אבל אוקוויז זה חלקים מאוד מאוד לא חלקים, אבל ברמה מטורפת. בגלל זה אני אומר שהם פשוט מושלמים למשטח שהוא בטונים, אבנים, כל אלו. וזהו פחות או יותר על הסרטון, אני מקווה שזה ידע לכם מאוד. ואם נעשה מהסרטון, אז תשכחו להירשם לערוץ, תנו לה סאב, ויאללה, ביי.